אבל ברגע שחוצים את גיל 60, המציאות מתחילה להיראות קצת אחרת. החיים משתנים, אנשים הופכים עסוקים, סדרי העדיפויות משתנים, ופתאום אנחנו מבינים שמה שחשבנו שהוא רשת התמיכה שלנו, אולי כבר לא כל כך יציב כמו שדמיינו. בסרטון הזה נחשוף 6 יסודות חיוניים, שהם הרבה יותר אמינים ממשפחה ככל שמתבגרים. זה לא אומר שצריך להרחיק אנשים, אלא להבין מאיפה מגיעה היציבות האמיתית, ולוודא שלא נהיה פגיעים דווקא כשנזדקק לתמיכה. כשאנחנו בונים בסיס חזק שמבוסס על 6 היסודות האלו, אנחנו מקבלים ביטחון, עצמאות ותחושת יציבות, גם מול אתגרי החיים שבאים עם הגיל. הישארו איתנו עד הסוף, כי 6 היסודות האלו עלולים לשנות לגמרי את הדרך שבה אתם רואים תמיכה, וברגע שתבינו אותם, לא תרגישו עוד חסרי אונים, לבד או לא מוכנים. בואו נתחיל. עמוד ראשון, היציבות הכלכלית שלך. התמיכה הכי אמינה שתהיה לכם בחיים, אינה אדם, אלא העצמאות הכלכלית שלכם. הכסף אולי לא קונה אושר, אבל הוא כן קונה ביטחון, חופש ושקט נפשי. ככל שמתבגרים, מבינים שרק לסמוך על המשפחה לתמיכה כלכלית, זו לא תוכנית, זו סכנה. לילדים שלכם יש את החיים שלהם, את ההוצאות שלהם, ואת המשפחות שלהם לדאוג להן. גם אם הם אוהבים אתכם מאוד, הם לא תמיד יוכלו לעזור דווקא כשאתם תצטרכו את זה הכי הרבה. תחשבו על ריצ'ארד, גבר בן 72, שתמיד היה בטוח שהילדים שלו יהיו שם בשבילו אם ייכנס למצוקה כלכלית. הוא עזר להם בתקופת הלימודים, הלווה כסף כשביקשו, ותמיד ענה כשצלצלו. אבל כשהתעוררה בעיה רפואית פתאומית ששאבה את כל החסכונות שלו, הוא פנה אליהם לעזרה, רק כדי לגלות שגם הם נאבקים עם משכנתאות, חשבונות והוצאות בלתי צפויות. לא כי לא היה אכפת להם, אלא כי החיים לא צפויים, ולפעמים גם הם פשוט לא יכולים. זו בדיוק הסיבה שיציבות כלכלית היא אחד מעמודי התמיכה החזקים ביותר שתוכלו לבנות לעצמכם. זה לא אומר להיות עשיר, אלא להיות מוכן. לדעת שיש לכם תוכנית לחירום, מקור הכנסה קבוע, והבנה איך לנהל את הכסף שלכם, כדי שלא תצטרכו להישען על אף אחד אחר. אם אתם בשנות ה-60 לחייכם או מעבר לכך, זה הזמן לשאול את עצמכם. האם חסכתי מספיק למצבים בלתי צפויים? האם ההכנסה שלי לפנסיה בטוחה? האם הפחתתי את הסיכונים שיכולים להפיל אותי כלכלית? אם התשובה היא לא, הזמן לפעול הוא עכשיו. למדו לתקצב נכון, להימנע מחובות מיותרות, ולהשקיע בדברים שיביאו יציבות אמיתית לטווח הארוך. כי בסופו של דבר, הביטחון הכלכלי שלכם הוא מה שישאר איתכם, גם כששום דבר אחר כבר לא בטוח. עמוד שני, הבריאות הגופנית שלך. יש דבר אחד בחיים שאף אהבה, כסף או תמיכה חיצונית לא יכולים להחליף, הבריאות שלכם. אחרי גיל 60, הגוף שלכם הופך להיות או החבר הכי טוב שלכם, או המכשול הכי גדול שלכם. האמת היא שגם אם יש לכם ביטחון כלכלי מלא, אם הבריאות שלכם תקרוס, החירות נעלמת. ולמרות שלבני המשפחה שלכם אולי אכפת מאוד, הם לא יכולים להתאמן בשבילכם, לאכול בשבילכם, או לעצור את תהליכי ההזדקנות במקומכם. האחריות כולה עליכם בלבד. רבים מדי מזניחים את הבריאות, מתוך הנחה שכשיגיע הזמן, מישהו יהיה שם לדאוג להם. אבל המציאות שונה. גם אם המשפחה אוהבת אתכם, יש להם חיים משלהם. הם לא תמיד יוכלו, או יהיו מסוגלים, להיות המטפלים שלכם. והתלות באחרים יכולה להשאיר אתכם חסרי אונים בדיוק ברגעים הכי חשובים. זו הסיבה של לתת עדיפות לבריאות שלכם עכשיו. זו אחת ההשקעות הכי משמעותיות שתוכלו לעשות עבור העתיד שלכם. קחו לדוגמה את קארל, בן 68, שהיה פעיל מאוד בצעירותו, אבל אחרי שפרש, הפסיק לזוז, הפסיק להשקיע בעצמו. הוא חשב שיש זמן, שיחזור לכושר אחר כך. אבל לפני שהבין, האנרגיה ירדה, התנועה הפכה למוגבלת, ודברים פשוטים הפכו למורכבים.
הילדים באו לבקר כשיכלו, אבל לא יכלו להיות שם כל יום. בשלב מסוים הוא הבין, אם הוא רוצה להישאר עצמאי, הוא חייב לקחת אחריות על הבריאות שלו. לא מחר, לא שנה הבאה, אלא עכשיו. לא צריך להתאמן כמו ספורטאי, אבל מאמץ קטן ועקבי עושה את כל ההבדל. הניעו את הגוף כל יום. יאכלו מזון שמחזק אתכם, לא מחליש אתכם. וקחו את הבדיקות הרפואיות ברצינות. אם אתם מתעלמים מכאבים שחוזרים, קושי בהליכה, ירידה באנרגיה, זה הזמן להפסיק להתעלם. העתיד שלכם יודע לכם על כל בחירה בריאה שתעשו היום. כי בסופו של דבר, מערכת התמיכה החזקה ביותר שלכם אינה הילדים, האחים או החברים, אלא היכולת האישית שלכם להישאר חזקים, פעילים ובשליטה. וככל שתשקיעו יותר בבריאות היום, כך תזדקקו פחות לעזרה בעתיד. עמוד שלישי, המעגל החברתי שלך. אחת הטעויות הגדולות שאנשים עושים בגיל מבוגר היא להסתגר ולהתבודד. לפעמים זה קורה לאט, חברים עוברים דירה, אהובים עוזבים את העולם, ובלי לשים לב, המעגל החברתי שלנו מצטמצם הרבה יותר ממה שדמיינו. הבעיה היא שכשאין קשרים חברתיים חזקים, הבדידות נכנסת פנימה. ובדידות, במיוחד אחרי גיל 60, היא לא רק רגש. היא משפיעה על הבריאות, על האחדות המנטלית, ואפילו על אורח החיים. אתם אולי מניחים שהמשפחה תמיד תהיה שם בשבילכם, אבל האמת היא שילדים חיים בעולם משלהם. יש להם קריירה, משפחות, מחויבויות, והם עמוסים. הם אולי אוהבים אתכם מאוד, אבל הם לא יכולים להיות המקור היחיד לחברה ולקרבה אנושית. זו בדיוק הסיבה שמעגל חברתי בריא הוא אחד מעמודי התמיכה החשובים ביותר. האנשים שמתקשרים לבדוק מה שלומכם, שמצחיקים אתכם, שמכניסים חום ואנרגיה לחיים שלכם, הם לא מותרות, הם הכרח. תחשבו על מרגרט, אישה בת 73, שתמיד הסתמכה על ילדיה כחברתיים. היו לה 2 בנים, שאהבו אותה מאוד, אבל עם השנים, הם הפכו עסוקים יותר, עבודה, ילדים, אחריות. הם עדיין התקשרו, אבל הביקורים היומיומיים נעלמו, המפגשים בסופי שבוע התמעטו. מרגרט התחילה להרגיש בודדה. היא חיכתה לשיחות טלפון, שלא תמיד הגיעו. ואז היא החליטה לשנות. היא יצרה קשר עם חברים ישנים, הצטרפה לקבוצה קהילתית, ואפילו התחילה תחביבים חדשים שהכירו לה אנשים חדשים. פתאום החיים שלה התמלאו בשיחות, בצחוק, בתחושת משמעות. היא לא הייתה צריכה לחכות למשפחה שלה כדי להרגיש מחוברת, היא בנתה את החיבור בעצמה. חברויות, קבוצות קהילתיות, ואפילו מכרים פשוטים, מעניקים לכם דבר שלא יסולה בפז, תחושת שייכות. זה יכול להיות שכן שמדברים איתו, מועדון קריאה, או קבוצה במתן, סמך המקומי. מה שחשוב הוא שיהיו לכם אנשים מחוץ למשפחה, שמאחזקים אתכם רגשית. ככל שתבנו יותר קשרים היום, כך תהיה לכם יותר תמיכה בעתיד. אז תשאלו את עצמכם, מי נמצא בחיים שלי היום שמביא לי שמחה? אם אין לכם תשובה ברורה, זה הזמן להרחיב את המעגל. כי בסופו של דבר, רשת חברתית חזקה לא נועדה רק כדי שלא נהיה לבד. היא נועדה להזכיר לכם את הערך שלכם, להרים אתכם, ולתת משמעות לכל שלב בחיים. עמוד רביעי, תחושת המשמעות שלך. אחד ממקורות התמיכה הכי חשובים, ואולי הכי לא מדוברים, אינו אדם אחר, אלא תחושת המשמעות האישית שלך. אחרי גיל 60, אנשים רבים מתחילים לחוות שינוי פנימי. התפקידים שנתנו לחיים משמעות בעבר, הורות, עבודה, טיפול בבני משפחה, מתחילים להיעלם. הפרישה מגיעה, הילדים נעשים עצמאיים, וקצב החיים נעשה איטי יותר. וכשאין כיוון ברור, קל מאוד להתחיל להרגיש שקופים, מיותרים, או אפילו אבודים. אבל האמת היא, כמה שלא יאהבו אתכם, המשפחה שלכם לא יכולה להעניק לכם תחושת מטרה. זו משימה אישית. להיות לכם סיבה לקום בבוקר, בין אם זאת תשוקה,
פרויקט או מטרה שומרת על המוח חד, על הנפש מאוזנת ועל החיים מלאים. זה מה שמחזיק אתכם מחוברים לעולם, ולא רק יושבים בצד ומתבוננים בו מרחוק. תחשבו על ג'ורג, מהנדס בן 70 שיצא לפנסיה. כשהפסיק לעבוד, הוא שמח. סוף סוף מנוחה. אבל אחרי כמה חודשים, התחיל לחוש חוסר שקט, כאילו משהו חסר. הימים הרגישו ריקים. הילדים באו לפעמים, אבל החיים שלהם המשיכו. ואז הוא החליט לעשות שינוי. הוא התחיל להתנדב בבית ספר מקומי, ללמד ילדים איך לבנות דברים. תוך זמן קצר, הייתה לו שוב סיבה לקום בבוקר. הוא הרגיש מוערך, חיוני ומעורב באמת בחיים. משמעות לא חייבת להגיע מעבודה. היא יכולה להיות בכל דבר שמעורר אתכם לחיים. ללמוד משהו חדש, להדריך אחרים, לגנן, לצייר, לטייל, או פשוט להציב לעצמכם מטרה אישית. זה קשור לדברים שמביאים לכם שמחה, ששומרים אתכם פעילים מנטלית ורגשית. אם הרגשתם לאחרונה שהימים הטובים שלכם כבר מאחוריכם, זה הזמן לשנות את צורת המחשבה. המטרה שלכם לא נעלמת עם השנים, היא משתנה ומתפתחת. וככל שתשקיעו בלמצוא משמעות ביום-יום שלכם, כך תזדקקו פחות ופחות לאחרים כדי להרגיש שלמים. כי בסופו של דבר, מערכת התמיכה הכי חזקה אינה מישהו שמחזיק לכם את היד, אלא האש הפנימית שלכם שממשיכה לדחוף אתכם קדימה. עמוד 5, החוסן הרגשי שלך. החיים יודעים לבחון אותנו, לא משנה בני כמה אנחנו. אחרי גיל 60, האתגרים לא נעלמים, הם פשוט משתנים. חברויות דועכות, אהובים עוזבים את העולם, הבריאות לעתים מתערערת, ולפעמים החיים מרגישים בודדים יותר מבעבר. אבל האמת היא, גם אם מוקפים באנשים שאכפת להם, מקור הכוח הכי אמין שלכם תמיד יבוא מתוך כאן. היכולת שלכם להסתגל, לאבד רגשות, ולמצוא שלווה גם ברגעים קשים, זו היכולת שמחזיקה אתכם, גם כשהנסיבות לא הולכות כפי שקיוויתם. רבים נשענים רגשית על המשפחה, מתוך אמונה שהילדים, האחים או הקרובים תמיד יהיו שם לתמוך. אבל המציאות שונה. לכל אחד יש את המאבקים האישיים שלו, ולא תמיד יהיה להם את הזמן או הכוחות להיות העוגן הרגשי שאתם צריכים. זו בדיוק הסיבה שחשוב כל כך לבנות חוסן רגשי משלכם, כזה שמעניק לכם כוח מבפנים, ולא תלוי באחרים. תחשבו על אלן, אישה בת 75, שאיבדה את בעלה אחרי 40 שנות נישואין. בהתחלה היא נשענה על הילדים שלה, והם אכן ניסו להיות שם. אבל עם הזמן היא הבינה, גם להם יש חיים, משפחות ואחריות. היא לא יכלה לצפות מהם למלא את הריק שהרגישה. במקום לתת לעצב להשתלט, היא התחילה לחזק את עצמה מבפנים. היא הצטרפה לקבוצת תמיכה, התחילה לכתוב ביומן, ותרגלה הודיה יומית. עם הזמן, היא גילתה דבר עוצמתי, היא לא צריכה שמישהו אחר יתקן את הכאב שלה. הכוח לריפוי היה בעצמה. חוסן רגשי לא אומר להדחיק רגשות, או לשחוק אותה חזקה. זה אומר להכיר בכאב, לאבד אותו בצורה בריאה, ולפתח כלים שמאפשרים להתמודד עם עליות ומורדות בחיים, באלגנטיות ובכבוד עצמי. זה יכול להיות כתיבה, מדיטציה, טיפול רגשי או אפילו התבוננות שקטה פנימה, כל דבר שמחבר אתכם לעצמכם, במקום לצפות מאחרים שיחזירו לכם תחושת איזון. לא משנה מה החיים יביאו איתם, היכולת שלכם לעמוד זקופים בכוחות עצמכם תמיד תהיה אחת מצורות התמיכה החזקות ביותר שיש לכם. וככל שתתפחו את החוסן הרגשי שלכם, כך תזדקקו פחות ופחות לחיזוק מבחוץ. כי בסופו של דבר, האדם שיהיה אתכם בכל כאב, בכל ניצחון, ובכל יום בחיים, הוא אתם עצמכם. עמוד 6, היכולת שלך להסתגל. אם יש אמת אחת על החיים אחרי גיל 60, היא זו. שום דבר לא נשאר אותו דבר. אנשים משתנים, נסיבות משתנות,
ודברים ששמחתם עליהם בעבר, כבר לא תמיד מה שהיו. המפתח לפריחה בשלב הזה של החיים אינו להיאחז בעבר, אלא היכולת שלכם להסתגל. מי שסובלים הכי הרבה מהזדקנות, הם לעתים אלו שמתנגדים לשינוי, שמחזיקים חזק מדי במה שהיה, במקום לקבל באהבה את מה שיש. אבל אלו שלומדים להתאים את עצמם, להישאר פתוחים, ולברך על אפשרויות חדשות, מוצאים שמחה ומשמעות, לא משנה מה החיים מביאים איתם. רבים חושבים שברגע שמגיעים לגיל מסוים, כבר אי אפשר להשתנות. אבל צורת החשיבה הזו עלולה להיות מסוכנת. היא עלולה למנוע מכם לגלות הזדמנויות חדשות, להכיר אנשים מעניינים, או ללמוד דברים שיכולים להעשיר את החיים שלכם באמת. הסתגלות אינה רק קבלת השינוי, היא בחירה אקטיבית לצמוח איתו. תחשבו על פרנק, בן 78, שתמיד היה רגיל לשמור על קשרים חברתיים פנים אל פנים. כשהחברים שלו עברו דירה או הלכו לעולמם, הוא הרגיש אבוד. חשב לעצמו, כנראה שככה זה בגיל הזה. אבל במקום להיכנע לבדידות, הוא החליט להסתגל. הוא למד להשתמש בשיחות וידאו כדי לשמור על קשר עם המשפחה, הצטרף לקבוצת דיון מכוונת על היסטוריה, ואפילו הכיר כמה חברים חדשים. במקום שהשינוי יחווה אותו, הוא נתן לעצמו רשות לגדול מתוכו. האנשים שמצליחים לפרוח אחרי גיל 60, אינם בהכרח אלו שיש להם הכי הרבה כסף ותמיכה. הם אלו שמסרבים להיתקע במקום, ששומרים על סקרנות, ושמוצאים דרכים חדשות להתאים את עצמם למציאות המשתנה. כשדלת נסגרת, הם מחפשים אחרת. כשמערכת יחסים משתנה, הם מוצאים דרכים חדשות להתחבר. וכשמשהו כבר לא עובד, הם מוכנים לנסות משהו אחר. היכולת שלכם להסתגל היא אחד מעמודי התמיכה החזקים ביותר שיש לכם. היא מאפשרת לכם לעבור את החיים עם חוסן, אופטימיות וביטחון. וככל שתאמצו את השינוי, במקום לפחד ממנו, כך תרגישו פחות כאילו אתם מאבדים משהו, ויותר כאילו כל שלב בחיים מביא איתו מתנה חדשה. סיום, מחשבות אחרונות. להגיע לגיל 60 ומעבר, זה שלב בחיים שמביא איתו גם חוכמה עמוקה וגם אתגרים אמיתיים. ולמרות שלמשפחה תמיד יהיה מקום חם בלב, המציאות היא שהתמיכה הכי יציבה שתהיה לכם לא נמצאת אצל אחרים, אלא בבסיס שאתם בונים לעצמכם. היציבות הכלכלית שלכם מבטיחה שלא תצטרכו להישען על אחרים כדי להסתדר. הבריאות הגופנית שלכם קובעת אם תוכלו לשמור על החופש והעצמאות. המעגל החברתי שלכם מחבר אתכם לעולם, מעניק משמעות רגשית ותחושת שייכות. תחושת המטרה נותנת לחיים כיוון ומשמעות, בכל גיל. החוסן הרגשי מחזק אתכם מול הקשיים שהחיים מביאים איתם. והיכולת להסתגל מאפשרת לכם לפרוח, גם כשדברים לא קורים כפי שתכננתם. אם 6 העמודים האלו קיימים אצלכם, לעולם לא תרגישו לגמרי לבד. לא תצטרכו להתחנן לעזרה, לא תרגישו חסרי אונים ברגעים קשים, ולא תמתינו שמישהו יבוא להציל אתכם. כי יציבות אמיתית לא נובעת מהתקווה שמישהו יהיה שם בשבילכם, אלא מהידיעה שאתם כבר מוכנים לעמוד על הרגליים בעצמכם, בכל מצב. תודה שהייתם איתנו היום. נשמח לשמוע מכם, כתבו בתגובות. מה למדתם היום, ואיך אתם מתכוונים ליישם את זה בחיים שלכם? המחשבות שלכם חשובות לנו מאוד. כל תגובה נותנת לנו השראה ומוטיבציה להמשיך. אם נהניתם מהסרטון הזה ומצאתם בו ערך, לחצו על אהבתי, הירשמו לערוץ ושתפו עם חברים. התמיכה שלכם עוזרת לנו להמשיך ליצור תוכן משמעותי, מאחזק ומעורר השראה. תודה שצפיתם, ומחכים לראות אתכם בסרטון הבא.